שתי אחיות, שני אוהבים, שני קירות. ושני אידיוטים. הדבר הכי חשוב לקריינית רצף הוא לדעת בדיוק היכן לעצור מול המצלמה. ידוע על הרבה קרייניות רצף שלא עצרו בזמן. ונפלו! ערב טוב, בעוד פופ הערב נתוודע לזרם מוסיקלי חדש השוטף את עולם הפופ בעולם, זרם הרגי. נכיר שיטה חדשה ומעניינת של זמרים ולהקות להחדיר שירים לטלוויזיה על ידי הפקת סרטון מוסיקלי קצר הקרוי בלעז קליפ, ונבלה שעה קלה במחיצת הלהקה שמשגעת ומטריפה את הנוער בכל רחבי העולם, להקת הפלטר. אז יותר מאוחר נארח כאן באולפן גם את מוטי פליישר. ותחילה להקת הפלטרס. הלהקה הזאת, עם הלהיט הגדול Only You, הוציאה השבוע אריך נגן חדש, סטריאופוני. באריך נגן הזה, כאמור, הלהיט Only You, שמשגע את בני הנוער בעולם, באנגליה, בבריטניה, וגם בארצנו הקטנטונת. לצערנו, לא נוכל להראות לכם את הסרטון המוסיקלי הקצר, הקליפ בלעז של השיר הזה, אך במקום זאת אולי נקרין קטעים מתוך הסרט. אני חייב ללכת הביתה, אני ממהר, יש לי כרטיסים לקונצרט, אשתי מחכה לי. הנה. שלום. מה העניינים? טוב שהגעת אחרי שהקונצרט כבר התחיל ואין טעם שנלך. אבל הקונצרט בשמונה וחצי, עכשיו רבע לשבע, יש לנו המון זמן. ומתי לפי דעתך אני אספיק להתלבש? מה, את לא לבושה? סלח לי, ככה אתה רוצה שאני אלך לקונצרט? אני למכולת לא יוצאת ככה מהבית, אז לקונצרט הוא רוצה שאני יוצא. אז תלכי להתלבש, יש לנו המון זמן. אבל אין לי מה ללבוש. מה עם השמלה החדשה שקנינו השבוע? כל ערב אתה רוצה שאני אלך עם אותה שמלה, תגיד לי. אבל פעם אחת לא לבשת אותה עדיין. בוודאי, אני תכננתי ללבוש אותה הערב, אבל אתה הוצאת לי את כל החשק להתקשט לכבודך. תודה רבה לך. אתה רע לב. למה? אבל תשמעי, למה שערב אחד לא נוכל לצאת לקונצרט וליהנות? תלכי להתלבש, יש לנו את כל הזמן שבעולם. בסדר. די, די. ערב טוב, חדשות העולם הערב, הפתעה בדיוני ועידת השלום, ישראל וסוריה חתמו על חוזה שלום. לפי חוזה זה, רמת הגולן נשארת כולה בידי ישראל. ואילו שני הצדדים יוכלו להמשיך ולהחזיק כוחות צבא משני עברי הגבול כמה שרק ירצו, ואף להתקיף את המדינה השכנה במידה שימצאו לנכון. הגבול בין סוריה וישראל אמנם יישאר סגור, אך גם יחסי סחר ותיירות לא יתקיימו בין שתי המדינות. ארצות הברית הודיעה כי עצם החתימה על חוזה שלום זה הוא הישג גדול ביותר. בהזדמנות זו, ארצות הברית שווה ומדגישה שאין בכוונתה ללחוץ על אף אחד מהצדדים לקבל את עמדתה, אלא אם כן עמדתה אינה מקובלת על אותו צד. ואז היא בהחלט מתכוונת ללחוץ עליו, וגם על האימא שלו אם צריך. בנבן שלי! נו, איך זה? נהדר, את נראית נהדר, בואי נלך. תגיד, אתה לא חושב שאני נראית יותר סקסית במקסי שלבשתי אצל הכהנים? לא, זה בסדר גמור. מה לא? מה אתה מתכוון? שאני לא סקסית? לא אמרתי, אני פשוט... זה לא כל כך משנה, זה אותו דבר, את... אתה סתם אומר, אתה לא מתכוון, אני מכירה אותך. אני הולכת לנסות את השמלה השנייה. ערב טוב ושבת שלום. הערב הפתעה. בדרך כלל שמענו אותה שרה. אבל אף פעם היא לא מדברת. עד הערב. ערב טוב לך, זמרת נאוה רן. ערב טוב לכם. נאוה, אוהו, כמה שאת תדברי הערב, אוהו, כמה שאת תדברי. אבל אין לי מה להגיד. נאוה, אם לא תדברי, אני פשוט אנשק אותך. לא, אז אני אגיד. נאוה, את התחלת לשיר ב... נעריה. מתי? האמת ככה, זה היה בכיתה ג' 2, הייתי בבית ספר מעשה צדיקות. הכניסה מאחור, איפה רחוב האגסים? מול החנות דגים. מרגיש. נאוה, הכנו עבורך הפתעה. הזמנו לכאן את אחותך, איריס. איריס? איריס, בבקשה.
זה משגע כמה שאתן דומות. כן, כן, כי אנחנו תאומות. איריס, את אינך שרה. מדוע? האמת היא שנאווה הייתה מרביצה לי שהייתי קטנה, אז התחתנתי. אהה. ומה את עושה היום? היום האמת, אני לא עושה כלום, אבל אתמול עשיתי מניקור. מרגש. האם תוכלנה לשיר לנו איזשהו משהו שתיכן ביחד? כן, אנחנו יכולות לשיר את השיר נרלי נרלי. האחיות לווטרן, בבקשה. שלוש, ארבע, ו... נרלי, נרלי, נרלי דקיק, בחנוכה נרלי ידליק, בחנוכה שירי משיר, בחנוכה נרלי יאיר. בראבו, בראבו, בראבו. הם אוהבים אותך, הם פשוט אוהבים אתכם, וזה היה מאוד מרגש. ברשותך, נחזור אלייך מעט, נאווה. את הגעת לא מזמן מיוון. מאיפה? יוון? יוון, כן. כן. האם הבאת איתך איזשהו משהו? האמת היא, כן. הבאתי איתי הרבה קלטות. הבאתי איתי מיקרוגל. הבאתי מצלמות. הבאתי... נאווה, מה מזכירה לך מוזיקה יוונית? היוונית. היא מזכירה לי את יוון. היא לא נהדרת? נאווה, אולי תועילי לשיר לנו איזשהו משהו בליווי הפסנתרן שלך, והפעם משהו קונצרטנטי. בסדר, אני רוצה לשיר את השיר אח של חמתי, קוראים לשיר, וכתבו אותו במיוחד בשבילי על אח של חמתי. נאווה רן, בבקשה. אח של חמתי, שכן של דודתי, נכדה של גיסתי, זה ברור שלי. אח של חמתי, שכן של דודתי, נכדה של גיסתי. נאווה, סוד קטן. בואי אליי, בואי אליי. ערב טוב ושבת שלום. בומבון! מה קרה? לא, אני באמצע, אני מתלבטת בקשר לאיפור. תגיד, מה אתה אומר, שאני אשים ליפסטיק חום? כן, תשימי ליפסטיק חום. אבל לפני חודשיים אמרת שאתה לא סובל חום. לא, זה היה בקשר לנעליים החומות שלך, שאני באמת... פעם, כשעוד קצת אהבת אותי, הנעליים החומות שלי לא הפריעו לך. אני מצטערת, אתה הרסת לי את כל הערב, אני לא הולכת לשום מקום, אני נשארת בבית, תודה רבה לך, אתה מתחזר אליי בכוונה, נכון? לא, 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 תשמעי, תשמעי, זה קונצרט כל כך יפה. נלך לקונצרט ונשכח את כל הערב הזה איכשהו היה עד עכשיו, ויהיה לנו נעים ביחד. בבקשה. קצת איפור ויוצאים? אז שאני אשים את הליפסטיק החום? כן. למה? אתה רוצה שאני אהיה מכוערת, אה? לא, לא, אז את יודעת מה? אל תשימי את הליפסטיק החום. למה? כי אני מכוערת בחום! לא, לא, את לא מכוערת... אתה מתעלל בי! מתעלל בי, אמא! היא אמרה לי לא להתחתן איתך, למה לא שמעתי בקולה? אתה אכזר אליי! יש לי רעיון נפלא. בואי נשאר בבית. יש לנו ערב נפלא מול הטלוויזיה. נעזוב את הקונצרט הזה, שבמילא לא מעניין, וזהו. נהיה בבית, לא הולכים לקונצרט. קום. למה? קום! אנחנו הולכים. מה זאת אומרת? רגע, ככה? אנחנו הולכים לקונצרט. ככה? כמו שרצית, ככה נלך.
מכתב וידאו, שלום, מה שלומכם? וברוכים הבאים לפינתנו. הכתובת שלנו מופיעה היום על המרקע לצלילי לחן מקורי ומיוחד שהלחין אברי. בבקשה, אברי. תודה, תודה. מה הפרסים שלנו היום, אברי? חטיף אוסקר, אחד ממולא בקרם שמנת ואחד ממולא בקרם נוגת של אליט. ויעל מספרינג, איפה היא? יופה. שלום, יעל. או, יעל, הגיחה מהערפל, זה גם חרוז. יעל והגיחה. סוויצ'רטים של ספרינג אני רואה. ספרינג וצידנית של ספרינג. כל הכבוד, תני את זה לנערות היושבות עמנו כאן. שלום, נערות היושבות עמנו. שלום. מי אתן, דרך אגב? אנחנו אבישג, טובי ומיכל, מיהוד ובטריה. כן, אנחנו אברי וארז מפה. מה השאלה? מי מכיר את האיש שבקיר? אברי, תענה להם. ובכן, זו שאלה קשה, שרבים מתחבטים בה. אנחנו שולחים את ארז עכשיו החוצה לכתבה מיוחדת שתגלה פעם אחת ולתמיד מי מכיר את האיש שבקיר. אם כן, יצאנו לברר את הסוגיה, מי מכיר את האיש שבקיר? ואכן, בקיר הזה יש איש, שמו נחמיה, נחמיה זבולוני, אהלן נחמיה, מה העניינים? אהלן, בסדר, מה העניינים איתך? בסדר, תגיד לי, מה אתה עושה בקיר? איך בקיר ומה קורה? בדיוק, קצת משעמם, אבל חיים בקיר. תשמע, שלחו אותנו לברר מי מכיר את האיש שבקיר, מי מכיר אותך למשל? מה זאת אומרת מי מכיר אותי? כולם מכירים אותי. מי למשל, שם? ליפשיץ. יפה, איפה ליפשיץ? הוא כבר מת. אז תן לי שם של מישהו שמכיר אותך. פעם הכיר אותי מישהי. זאת אומרת, היא בעצם הכירה את אחי, הוא גר בדיר. אז תן לי שם של מישהו שאני אוכל לומר שם לילדות. תראה, האמת היא שבקיר השני יש איש שמכיר אותי, אבל איתו אני לא מדבר. מה, יש איש בקיר השני? כן, אבל אנחנו לא מדברים כבר 30 שנה, אז אני לא מונע את הדבר אותו. שתוק רגע. הלו, איך קוראים לך? מר זילברשטיין. שלום לך, מר זילברשטיין, מה שלומך? תגיד לי, מי מכיר אותך? הוא מכיר אותי, אבל אני לא מדבר איתו. למה אתה לא מדבר איתו? אני כבר לא זוכר, היה משהו לפני 30 שנה, היה מאוד מעליב. אבל כל העולם, חבר'ה, כל העולם עכשיו משכין שלום, נו, אולי אחרי 30 שנה נפשיר ביניכם, אה? מה אתם אומרים, נוח? אולי, בסדר. נחמיה? בסדר, כן. יאללה, אז תנהלו מסע ומתן, מה? מה עבר עליך ב-30 השנים האלה? ב-56 תקעו לי מסמר בפופיק. מה אתה אומר? יסו שפחתל ב-73. זה היה ב-74. 3. 4. 3. אתה יודע מה, זילברשטיין? אני לא מדבר איתך. רגע, לא, חבל. בואו, היינו באמצע מסע ומתן. למה לפוצץ את זה עכשיו כשכל העולם, עיני כל העולם נסו... כן, אברי. מה אתה עושה? אני משוחח... לא, זה נשמע לך קצת אידיוטי, אני יודע, אבל... הקירות, יש בתוך הקירות אנשים. ואני מנהל ביניהם פשרה, כי הם לא מדברים זה עם זה. נחמיה, תגיד משהו לאברי שישמע אותך. שנייה. נוח. אתה יודע מה, ארז? מה? תדפוק את הראש בקיר, בסדר? חבר'ה, אתם לא יכולים להגיד משהו שאני מבקש ממכם? יואל! העולם הערב, מביאת הסעיף, העולם הערב, את הראש מנבחים, העולם הערב, איזה שני מלוכלכים מהעולם הערב, זה לא מצחיק בכלל, אני צופה, נהיה אולי, עם קצת מזל, טיפת מזל, ייפסק פה החשמל. אני יושב במוחה. כתוב לו לשבת ולבכות. אתה קצבת את זה. אתה רוצה ממנה. אני עושה לי ככה. איזה מין מערכון שכזה.